על איזה מקום יפה, כיתת שנהב. מה זה כיתת שנהב? אה? פה? אה, מדליק. אה, איזה אוכל. מי אתה? אתה מפה? כן. אה, יפה. מוטה? אני המנהל של הפורום. של הפורום? מה השם? ביור. נהיה מאוד. פה זה בעצם הכנס. אה, יופי. אהלן קורן, מה נשמע? באת מוקדם, כל הכבוד. כן. אני עושה לייב עם הקבוצה, שיראו איזה יפה הכיתה, איזה יפה הכיתה. הנה הצלם שלנו. עוד פחות משעה, הכיתה הזאת תתחיל להתמלא. כמו שאתם רואים, הבאתי קצת ציוד. צריך להתחיל להכין את הדברים. כן, אז יאללה חברים, נראה אתכם עוד מעט פה.